יש כלי פשוט שעוזר לילדים לפרוק את כל הסטרס שהצטבר, וזה לא דרך שיחה, אלא דרך תנועה. ילדים מרגישים את כל המתח שקורה בימים האלה, גם אם הם לא מבינים בדיוק עד הסוף מה קורה. אבל כל הסטרס הזה נצבר בגוף, כמו קפיץ שנמתח. חיות בטבע פורקות מתח דרך תנועה, דרך ריצה, דרך קפיצה או דרך ניעור. גם אצל ילדים זה ככה, והם צריכים לזוז כדי להשתחרר. ואם הם לא זזים, הסטרס יוצא בדרך אחרת, בכעס, בעצבים, בתוקפנות. פעילות גופנית, אפילו של דקה לקפוץ במקום, או זה יכול להיות טרמפולינה, או ריצה בבית, או ריקוד, כל דבר כזה עוזר להם להירגע ולפרוק את כל האנרגיה שהצטברה. ולפעמים הדרך הכי טובה להרגיע ילד היא לא לדבר איתו, אלא לזוז איתו. אז אם התחברתם מוזמנים לתת לייק, עוקב ולשתף. ימים שקטים ובטוחים לכולנו.